וגם הספר הזה, ספר בראשית, כל הסודות של התורה נמצאים בתוכו, בספר הזה. אז היה נעלם מאיתנו, וגם סודות התורה נעלמים מאיתנו. כבר היום חסר לנו חומש נוסף שהוא מתחיל באלף. החומש שלנו מתחיל בבית. למה? תורה שלנו מעולם הבריאה, ומשה רבנו רצה להביא לנו תורה מעולם האצילות, יותר למעלה. והאצילות מתחיל באלף, והתורה שלנו מתחילה בבית. ויש עוד טעם למה התורה מתחילה בבית. שאדם לא יתגאה ויאמר, אני יודע, אני למדתי, אני קראתי. יגידו לו, מה קראת? אפילו עוד א' לא למדת. לכן גם הגמרות, כל התלמוד, תראה, מתחיל בדף ב'. איפה דף א'? אין. כדי שאדם שידע, גם אם הוא סיים את המסכת ועוד 10 מסכתות, ואפילו סיים את כל השס, יגידו לו בשמיים, אתה עוד לא התחלת, כי יש דף לפני שהוא נעלם מאיתנו. לכן מתחילים, הגמרות מתחילות בדף ב', אין דף א' בגמרה. אז זה הסיבה. עכשיו, מה העניין של הלוחות? נחזור לעניין של הלוחות. הקדוש ברוך הוא רצה להעלים מאיתנו את חומש בראשית, ואולי לא יודעים את כל הסודות של התורה, איך נברא שמיים וארץ, מה היה, מי נברא, מתי, באיזה יום, ויש בזה הרבה סודות עמוקים. תראו הרמב"ן, רבי משה בר נחמן, כמה פירושים נפלאים הוא מפרש על השישה ימים האלה. אולי נזכיר כמה רעיונות משלו בהמשך, אם ירצה השם. אז היה נעלם מאיתנו, לא היינו יודעים בכלל את ספר בראשית, שהוא ספר האמונה. כל היסודות של התורה נמצאים שם. מה עשה משה רבנו? אמר, אוי ואבוי, מה, ישראל לא יזכו לספר בראשית? לפחות ספר בראשית אני רוצה. הוא רצה גם ספר, יש עוד חומש שאותו נלמד לעתיד לבוא מפי הקדוש ברוך הוא אחרי תחיית המתים, אז הוא יושב וילמד אותנו, שנאמר, ולא יכנף עוד מוריך, והיו עיניך רואות את מוריך. מי זה? זה הקדוש ברוך הוא מעצמו. יראה לנו, יראה לאלוהים בציון, הוא יראה לנו וילמד אותנו את התורה. בתורה שנלמד מפיו, לא נשכח אותה לעולם. תורה שנלמד מפיו, אין בה לא קושיה ולא תירוץ, ולא חוסר הבנה, ולא חלק מההבנה, אלא הבנה מושלמת ומוחלטת, ולאמיתה של תורה. זה היה צריך להיות. אבל בעוונות הרבים, בגלל המעשה העגל, כמו שאמרה הגמרא, וימנע מרשעים אורם, אור ששת ימי בראשית, ביום ראשון נברא אור וחושך. היה האדם רואה בו מסוף העולם ועד סופו. זאת אומרת, אני הייתי יושב פה ורואה מה קורה. בכל איזה מדינה שאתה רוצה, אתה רואה אותה. אז תאר לך, אלא מה, ראה הקדוש ברוך הוא שיש רשעים, אמר הרשעים האלה ידעו סודות, ידעו איפה יש כספים, איפה יש מחבואים, וילכו, יחפרו, ויעשו כל מיני חזעבלת, אומרים ביידיש, כל מיני מעשים רעים, ויגנבו בדיוק, ויעשו מחתרות, ויחפרו לנו את הארץ, שעשו, זהו, איך קוראים לזה, מה שאלה עושים מחשמם. מנהרות, בדיוק. מנהרות של, גם של חיפה, יש בחיפה מנהרות, יש בכל מקום מנהרות היום. כל הארץ היום מנהרות. אז יעשו זה, ואחר כך יגלו. ככה הגמרא אומרת, רבי יוסי פעם היה דורש בעירו, ודרש, ואמר להם, תדעו מה היה בסדום,
כתוב שמה בתהילים, וישובו לערב וימוך הקלב ויסובבו עיר. מה פירוש? אומר, מה היום עושים אנשי סדום? הם הרשעים. היה אחד רשע מסדום, מה היה עושה? לוקח שקית, יש בה זהובים, מי יודע גם אם זה לא מזויף, ואומר לאיזה יהודי מסכן, תשמור את הכסף הזה לי לילה אחת. אני אבוא מחר, אני באתי מעיר אחרת, אני אבוא מחר, אני אקח את זה ממך, אבל תשמור את זה במקום שאתה שומר את הכסף שלך. תרבלק. הוא לא בסדר. ומה היה עושה? היה שם שם הפרסמון. והפרסמון, הריח שלו נודף. והיה מחביא אותו בתוך האוצרות שלו, סוגר בלילה, וזה היה בא, וישובו לערב, יאמוך הכלב, כמו כלב מרחריח. ראית, כלבי משטרה יש? יש כלבניות, יש יחידה כלבנים, קוראים להם. אז היו באים ומריחים, ואז הוא יודע איפה יש את המטמון לפי הפרסמון, וגונב לו גם את הכסף שלו וגם את של... ועוד מחר בבוקר תובע ממנו גם את הפיקדון. הבנת? אז הגנב נהיה בעל הבית. אז ככה היו עושים אנשי סדום. אמר את זה רבי יוסי בפומבי, אומרת הגמרא, באותה לילה נפרצו 300 אוצרות של כספות. 300 כספות נפרצו. כי למדו כולם לעשות כך, עשו מעין זה, והם לא הלכו, לא שמעו את השיעור של רבי יוסי. גם לא היה אז מדיה וכל מיני טכנולוגיה. אז כל אחד עשה מה שעשה, וגנבו, נפרצו. לכן, אז הוא אומר אותו דבר גם פה. עכשיו, לא היינו יודעים שום דבר מחומש בראשית. מה היינו עושים? היינו מתחילים ישר שמות, כוח אלה, כוח מעשה וגיד לעמו, שיגידו לנו הגויים, מה אתם עושים פה? נגיד להם, לנו יש תורה. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. ומה הקשר עם הפסוק בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ? אלא הגמרא דרשה מה זה השמיים ומה זה הארץ. יש מעין זה בהפטרה שנקרא השבת. אמנם השבת זה מחר חודש, אבל ההפטרה של שניים מקרא היא יקרא אל השמיים מעל ולארץ הדין עמו. כה אמר אדוני, בורא השמיים ונותיהם, רוקע הארץ וצאצאיה, נותן נשמה לעם עליה, ורוח, תגיד לי מה זה, זה על הבוקר התחיל לישון, ורוח להולכים בה, משהו פלא, פלאי פלאים, לא ראיתי עוד פלא כזה, על הבוקר. בקיצור, אתה רוצה שוקולד, אני אביא לך, יש לי פה משהו. קוראים לזה sweet, זה פעמיים A-E, קוראים לזה sweet, אבל יש על זה שתי אזהרות ממשרד הבריאות ברמינן, אומר מלא סוכר והשני מלא שומן ברמינן, לא עליכם ברמינן. עד 5/11/19, עבר זמן, עוד מעט, יש עוד חודש, כן, עוד חודש, אם יודעים מה יהיה עוד חודש, וואי וואי, מה יהיה עוד חודש. בקיצור, אתה רוצה שוקולד? תהיה ער אולי, או שזה מרדים, יכול להיות שבזה חומר הרדמה, אני לא יודע, בלי אחריות. אז בקיצור הדברים, אם כן, מה היה פה? זה שמתחיל, אמרנו, התורה בבית. עכשיו, את השמיים ואת הארץ, הכוונה גוף ונשמה. כי הקדוש ברוך הוא במתכוון, ברא הכל זוגי. ברא גוף, ברא לו נשמה. הנשמה רוצה לעבוד את השם. הגוף רוצה אוכל, רוצה טיולים, רוצה שינה, רוצה הנאות, רוצה שתייה. רוצה כל מיני דברים, אבל הנשמה מתאווה ללימוד תורה,
זה תכלית ביאתה לעולם הזה. אז זה, כן אמרו, יש בגרון של האדם שתי צינורות. האחד קנה והשני ושת. הקנה, מה זה הקנה? למה הוא משמש? הוא נושם, נכון? אבל מה העיקר הוא עושה בקנה? לדבר. זה מהעבודה שלך, לדבר. עוסק בתורה, מתפלל בקנה. כבד את אדוני מעונך, אל תקרא מעונך אלא מגרעונך, ממה שהננך. אז זה הקנה, הוא מברך את השם, מתפלל, לומד תורה, ממלמל תהילים ועוד. הוושת מה עושה? מכניס אוכל, שק של אוכל. מכניס כל מיני, תביא לו פלאפל, תביא לו פיצות, תביא לו בלינצ'ס, תביא לו ממולאים, אוכל. מה שיש, יש מקום, שק. נכנס שמה. זה גוף וזה נשמה. הקנה מורה על הנשמה, כי הוא רוצה לעבוד את השם. ואילו הוושת, עכשיו אומר הגאון רבי יוסף חיים, קנה כמה יוצא? 155, נכון? ושת כמה יוצא? 720. 315, שטו. שטו. ביחד, כמה זה ביחד? 470. 470, לכן אחרי שאדם אוכל, צורר לך את המזון. לפני כן אומר, אברכה את אדוני בכל עת, תמיד תהילתו בפי. כלומר, אף על פי שכעת אכלתי, זללתי, יודע מה אכלתי עוד, אז השתמשתי בוושת, עכשיו אני משתמש בקנה לברך את השם. אברכה את השם בכל עת, גם בקנה, גם בוושת. שאכלתי ושבעתי, עכשיו אני מברך אותו. וכן אמר שלמה המלך, בכל עת יהיו בגדיך לבנים ושמן על ראשך הנחסר. בכל עת, הכוונה בין כשאתה אוכל, בין כשאתה מתפלל ולומד תורה, בין שאתה קורא ומזמר ומשפח את הבורא, אתה תמיד יהיו בגדיך לבנים, תכין את עצמך לעולם הבא, תיזהר. זה הקנה והוושת, אז זה השמיים והארץ. לכן אמר בראשית ברא אלוהים את השמיים, קודם כל שמיים, זה קנה. מה אני עושה דבר ראשון בבוקר? לברך ברכות השחר, מתפלל תפילת שחרית. אחרי שחרית, אלך יאכל פת שחרית ואת הארץ. אז קודם מטפלים בשמיים, מה שצריך ענייני שמיים, אחר כך ענייני הארץ. עשה את השמיים ואת הארץ. שאל לנו עוד לשאול שאלה שהיא חוזרת על עצמה בכמה מקומות. הרי גם בגמרא, גם במדרש וגם בזוהר מובא שבא לברוא את העולם, באו אליו האותיות בסדר הפוך, סדר תשרק. תף בהתחלה אמרה לו רצונך לברוא בי את העולם, אמר לה לא, תף זה השם ישמור, זה גם דברים אחרים. בא אחריו שין, אמר לה לא, שין זה שקר. וכן על זה הדרך. אות אחר אות, עד שהגיע לאות בית. הגיע לאות בית, אמר לה אני אברא בך את העולם, שזה ברוך. כל יהודי מברך את השם, מתחיל ברוך אתה השם בבית. והנה בא אות א' ואמרה לה, קדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני שמת אותי בראש א' בית. למה אתה לא מתחיל בי את העולם? אמר לה, אותך אני שמרתי לתורה, ושתדעי שבלעדייך בלי תורה אין עולם בכלל. לא שייך. ואיפה פתחת התורה? אנוכי אדוני אלוהיך, אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים. אמר לה, את אות א', שמרתי אותך להתחיל בך את מצוות התורה. אז נכון שספר התורה מתחיל באות ב', אבל המצוות
תרי"ג מצוות והרמ"ח ועשרת הדיברות מתחילות באלף אנוכי השם אלוהיך. אז זה שמר את האלף בשביל יתחיל את ה... אבל מה יש שם עוד בבראשית? יש עוד סוד גדול מאוד. הזוהר אומר, איך שמתחיל הזוהר, וחזקיה פתח. כשור שנה בין החוכים, כן רעייתי בין הבנות. אומר רבי חזקיה, בואו ראה שבכל מעשה בראשית לא מוזכר שם השם. יוד כבב כלא מופיע, מופיע רק אלוהים. בתרגום אונקלוס כתוב שם השם. לכן אנחנו שנקרא שניים מקרא בעזרת השם מחר, בקדמין ברא אדוני יד שמיה ויד הרעה. והרעה והצדיה וריקניה וחשוכה על הפה תהומה, ורוחה מן קודם אדוני נשבה על הפה מיה. ולא תרגם אלוקים, אלא תרגם הוויה. אבל בלשון הקודש אנחנו אומרים אלוקים. ומה שושנה? אומר רבי שמעון, בראשית ברא אלוהים, רק במילה השלישית אמר אלוקים. וצריך הקורא בתורה להיזהר, הרבה יש טועים, הרבה מאוד. איך הוא קורא? בראשית ברא אלוקים, זה כופר, כפירה. לא ככה, אלא בראשית פסיק, ברא אלוהים. בהתחלה ברא השם את השמיים ואת הארץ, אבל לא כן אם יאמר בראשית ברא אלוהים, כאילו חס ושלום, חלילה וחס, אני רוצה להוציא מהפה, מה הוא עושה? לכן צריך להיזהר, הקורא בתורה, תחזיר אותו. אם הוא קרא ואמר בראשית כמו קדמה, גם כן. אותו הדבר בשמע ישראל, כמה אני צועק עליהם לא עוזר. מצאים שמע ישראל, אומר ואהבת את אדוני אלוהיך וכל לבביך וכל נפשך וכל מאודיך, ולא כך קוראים. את מנוגן שמה תרחה, ואהבת את אדוני אלוהיך. ואהבת את מי תאהב? אז הוא אומר את השם אלוהיך. אבל הוא, החבזנים, כל החבזנים כמעט, רובם ככולם, משבשים את הקריאת שמה לחלוטין. ואהבת את השם אלוהיך. מה זה את? מגביע את העת, עושה את הקדמה. זה לא מנוגן קדמה, זה מטעם תרחה. את השם אלוהיך, שבדל. זה הניגון משנה את המשמעות. אותו הדבר גם פה, בראשית, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, כלומר בתחילה, בקדמיתה, או כמו שתרגם אונקלוס, בקדמין ברא השם את השמיים ואת הארץ. אז זה היה הסדר שברא את העולם ובראשית. כמה אז אומר הזוהר, יש שם ברא אלוהים, יופי, שם אלוקים. עכשיו, עד שבא שם אלוקים השני, תספור את השמיים ואת הארץ, זה ארבע מילים, נכון? והארץ, חמש, הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום, ורוח, 13, אלוהים מרחף על פני המים. מה קרה שרק אחרי 13 תיבות, הזכיר עוד פעם שם אלוקים. אומר הזוהר, זה השושנה. השושנה יש לה בתוכה 13 עלים. תספור, אנחנו לא שמים לב. שושנה היא יפפייה, יש לה 5 עלי כותרת, הם 5 מסביב, אבל בתוך השושנה האדומה, החלקים האדומים שבשושנה, הם י"ג עלים, כנגד י"ג מידות. ולכן בין האלוקים הראשון לאלוקים מספר 2 יש כמה? 13 מילים באמצע. וכמה בא אחר כך? צמוד ספור, ורוח אלוקים מרחפת על פני המים ביומר אלוקים. 5. מה זה 5? זה 5 עלי כותרת. הרי שהשושנה נסגרת
יש לשים לב כל שושנה וגם כל פרח. יש לו חמישה עלים, זה האצבעות של הידיים. לכן אומר רבי שמעון, שאתה לוקח את הכוס של הקידוש, שאתה לוקח את הכוס של ברכת המזון, שאתה לוקח כל כוס של ברכה, תניח את הכוס על החמש אצבעות, על, כאי שושנה דיית ועל חמש עלים, יענו הק, שומע, אתה רואה, צריך. אצלי יש אומנם בליטה פה, ככה צריך להחזיק את הכוס, שומע? אז יש כאלה עושה ככה, ויש, וואי וואי, ויש עושה ככה, ויש עושה כך, אל תדאג, שב, שב, אתה תנוח, תרגע. זה שקסור לו בשתי ידיים או? אני לא שומע. זה שקסור לו בשתי ידיים? יש מה עדיין? זה משהו אחר, אבל אני מדבר כעת, לא. זה משהו אחר, איך מקבל אותו. זאת אומרת, אתה רוצה כעת הלכות של קידוש, ונעשה לך מסגרת אחרת. אבל איך הוא מחזיק את הכוס? על החמש עלים. יש כאלה עושים ככה, ויש עושה ככה, הרמה מפנו יצא נגד זה. ולא, אני צריך שהחמש אצבעות יהיו מתחת. עכשיו, אם זה גביע עם רגל, זה אי אפשר, זה, אז עושים, אני יודע, בדוחק. אבל צריך להחזיק את זה, וחמש אצבעות שיהיה עליו. לכן זה חמש עלים. ואז, על פני המים, ויאמר אלוהים יהי אור ויהי אור. אחרי זה, עוד פעם ויאמר אלוהים את האור, כי טוב. כמה אלוקים יש במעשה בראשית? כמה פעמים נזכר אלוקים? אני שואל. פה זה, הכוכב שלנו הגיע היום או לא הגיע? הוא לא הגיע, מסכן, מסכן. כן. נו, אז מה, כמה? כמה שם אלוקים יש? כי הוא לא מזכיר שם הוויה, תחפש לא תמצא שם הוויה. כמה? אתה מנחש? מה אתה חושב שאתה פה מפעל הפיס? כמה פעמים נזכר אלוקים במעשה בראשית? שקר, שקרן, תפתח את הספר תורה ותראה. מה אתה מתחיל לעשות איתי שוק מזרחי? לב נתיבות חוכמה, 32 פעמים אלוקים, מבראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, עד אשר ברא אלוהים לעשות, ויכולו. אז אשר ברא אלוהים לעשות זה 32 ביחד. מה זה ה-32? תראה, הזוהר ידע הכל. אמר הזוהר שבמוח של האדם, בלי לעשות ניתוח, רבי שמעון היה יודע. יש 32 שבילים שהמוח פועל, והם 32 כוחות שונים שיש במוח. והוא מתאר אותם, רמק הביא אותם וביאר אותם אחד אחד. מה זה לב נתיבות חוכמה? ושאנחנו שרים, בר יוחאי, אתם רק שרים בר יוחאי. צריך לפעם להסביר מה אומרים שם. נכון? רב בר יוחאי, עוד חוכמה קדומה. יראית מלהביא כי רב לה. לב נתיבות חוכמה. נכון? עד קירוב ממשם זיו אוריך. אז לב נתיבות חוכמה. יש אומרים 32 נתיבות חוכמה. זה במוח יש 32 נתיבות, וזה, על ידי זה יבין את התורה. זה שם אלוקים. אחרי שם אלוקים, באה פעם ראשונה נזכר שם הוויה. איפה נזכר שם הוויה? אלה תולדות השמיים והארץ. בהיבראם, ביום עשות, אדוני אלוהים, ארץ ושמיים.
הנה פעם ראשונה שנזכר שם הוויה, מה קרה פה? אז זה שאומרת הגמרא, שהוא ברא את העולם בהתחלה בדין, אז ברא אותו בדין, זה שם אלוקים, זה דין. ראה שאין העולם יכול להתקיים בדין, אז שיתף איתו מידת הרחמים. אז כל הזמן בשם, כל הזמן שמות אלוקים, אלוקים, אלוקים. כיוון שזה היה בדין, אז הוא גם ברא את העולם באותיות מהסוף להתחלה. הוא הלך קודם לתף, אחר כך שין, תשרק. אחר שין, אחר כך רש, אחר כך קוף, וכן על זה הדרך. עד שהגיע לבית. אז כיוון שזה היה בדין, לכן הכל נעשה בשם אלוקים, שזה להראות שזה עניין של בריאת העולם בדין. למה היה צריך לראות בדין? כי צריך להיות גבול לכל דבר. כמו שהגמרא אומרת, שהקדוש ברוך הוא שברא את העולם, אז הוא ברא אותו, הגמרא בחגיגה, אומרת בראת הרקיע. אז בראת הרקיע אמר לו, היא רקיע. הרקיע התחיל להתפשט. התפשט, התפשט, התפשט עד שהגיע לגודל הזה, וגער בהם הקדוש ברוך הוא. לכן אומר הפסוק, והשמיים מגערתו. תגיד לו, הרמקול יש לו שם, כל הזמן צועק, ערבית, ערבית. לא לומד מילה, אבל. אז הוא אומר, שומע ערבית, ערבית. שחרית, שחרית, תגיד לו. אז עמודי שמיים, עד עכשיו השמיים מפחדים ממנו, והם עומדים. אומר רבנו בחי, לכן אומרים, אם יש לאדם יראת שמיים, או אין לו יראת שמיים. מה זה יראת שמיים? צריך להגיד, יראת השם. כך כתוב בגמרא גם, יראת השם היא אוצרו. בשם הפסוק. יראת השם היא אוצרו. מה זה יראת שמיים? אלא, את השם אני לא יכול לפחד, אני לא מכיר אותו, אני לא רואה אותו, אני לא יודע ממנו כלום. אני מאמין שהוא קיים. חי וקיים לנצח נצחים. אבל אני לא יודע איך לפחד ממנו, אני לא יודע איך להתייחס. אז אומר, אתה לא יודע, אז תראה דוגמה. תסתכל בשמיים, ועל ידי הסתכלו בשמיים, אתה רואה את השמיים האלה, מי נטע אותם? זה בהפטרה שנקרא. נוטה שמיים, בורא שמיים ונוטיהם, רוקע הארץ וצאצאיה. הוא עשה את השמיים. ולמה השמיים עומדים כך עד היום? מגערתו הם מפחדים. אז תלמד, ומה השמיים מפחדים ממנו? אנחנו כל שכן שצריכים לפחד מהשם יתברך. נכון, ידידיה? יופי. אז זה אומר עכשיו מובן. זהו, ועוד אמר בראשית, אותיות בשארית. תהפוך את המילים, את האותיות. יהיה אותיות בשארית. מה זה שארית? מי שעושה עצמו כשיריים, שאני אדם לא חשוב, כמה שהוא לומד תורה ממעיט מעצמו, ואומר, אני לא יודע עוד כלום, עוד לא התחלתי בכלל ספר בראשית חומש, אני לא יודע. אז התורה תשכון בקרבו, תשב בו, כמו משה רבנו, והאיש משה ענב מאוד, מכל האדם אשר עד פני האדמה. והגמרא אומרת, אמר הקדוש ברוך הוא לישראל, חושקני בכם, יש לי חשק ואני אוהב אתכם, כי גדולה נתתי לאדם הראשון, לאברהם אבינו עליו השלום, ומה הוא עונה? ואנוכי נאו אלתי ואנוכי עפר והאפר. אחר כך נתתי גדולה למשה, לא היה כמו משה, העליתי אותו למרום, ניצח את כל מלאכי מעלה, נתתי לו את כל התורה. תראו בזוהר מה כותב, אומר שהקדוש, מה פירוש משה איש האלוהים? מה זה איש האלוהים? אומר הוא היה אדון למעלה בכל מה ששייך לקדוש ברוך הוא. כל המפתחות, כל האוצרות, כל הסודות היה בידיו של משה רבנו. והשטן שואל אותו, תורה שנתן לך הקדוש ברוך הוא, איך אני? מה הוא עונה לו?
וכי מי אני שנתן לי השם תורה? ככה משה רבנו היה ענוותן. הוא למד, מאיפה הוא למד? משה קיבל תורה מסיני. הוא למד כמו הר סיני שתק, התבור בא וצעק, והחרמון או הור עושה רעש, ובא אחריו הכרמל, וכולם באו, כל אחד רצה שעליו ייתן את התורה, והר סיני שתק, לא דיבר מהמלאך שלו. מיד הקדוש ברוך הוא נתן לו את התורה, נתן עליו את התורה, ובא משה רבנו, למד מסיני להיות ענוותן. ואיש משה ענב מאוד. מה הוא אמר? ונחנו מה? הוא אומר, נתתי גדולה לדוד המלך, עשיתי אותו מלך ושמתי אותו במרכבה. מה הוא אומר? ואנוכי תולעת ולא איש, הרפת אדם ובזוי עם, אז איך אני לא אוהב אתכם? הוא אומר, זה אותו סוד של אותו עניין. עוד אומר בראשית, יש בזוהר מדרש נפלא, בראשית, מה פירוש בראשית? אומר, היה מלך שהיה לו 6 ילדים. זה פלא, חריג, דרך כלל מלך יש לו בן יחיד. היה לו 6 ילדים, יום אחד אמר לבנים שלו, תראו, אני נוסע למדינת הים, 3 חודשים, אני מטיל עליכם עבודה בממשלה. אתה תטפל באוצר, אתה תטפל בענייני תחבורה, אתה תטפל בענייני בריאות, אתה תטפל בענייני חוץ, אתה תטפל בענייני ביטחון, לכל אחד נתן לו איזו עבודה. היה אחד, הקטן שבהם, חרוץ היה, ישב, עבד, מהיום הראשון עד היום האחרון. סידר שכל ענייני המדינה ילכו בצורה הכי מתוקנת ומסודרת. השני, הגדול יותר, עשה, בהתחלה עבד כמה ימים טוב, אחר כך אמר, מה, אני כעת כמו מלך, אני צריך ליהנות. לאללה, קרא לעבדים, בואו תיקחו אותי להרי האלפים, בואו נעשה סקי, בואו נאכל, בואו נשתה, וזה, יאללה. נוכל ונשמח ונקרע את החיים, כמו שהם אומרים. ואז עשו כיף, אחר כך חזר לעבודה ככה, לקראת שהמלך הגיע. השלישי, בהתחלה, יאללה התחלה, הלך השתולל, עשה מה שעשה, שבוע האחרון אמר עוד מעט המלך, אוי ובוי, המלך יבוא, ישאל אותי, אז מהר הלך לעבודה. עשה עבודה ועבד במרץ, וכל אחד עשה איזה משהו, אבל לא עבדו כמו הראשון. בא המלך, ביקש דין וחשבון מכל אחד, מה עשית ביום הזה, ביום ההוא מה עשית, איפה היומן? תראה לי, את מי מינית, מה פעלת, מה עשית, אתה סתם קיבלת מזכורת, חיממת את הכיסא, אפילו את הכיסא לא חיממת, הלכת לטייל. לקחת איתך מטוסים ועניינים וכל מיני, זה... המטוס של זה עוד מעט הוא מוכן כבר, שמעת? שמעתי שהזמינו אותך לטיסת הבכורה. אז בקיצור הדברים, עשה זה הכל, בא המלך ואמר להם דין וחשבון, אומר ככה יהיה לעתיד לבוא, יבוא הקדוש ברוך הוא ויגיד לכל אחד מאיתנו, תתתי לך חיים, תתתי לך בריאות, תתתי לך שכל, תתתי לך חוכמה, בינה ודעת, מה עשית בזה? מה פעלת? בוא נראה מה התוצאות. זה הסיפור. עוד אמרו, היה פעם, הגאון מווילנה עליו השלום, ידוע, הוא בסוף ימיו עשה גלות. גלה בכבוד השכינה הקדושה. אז יצא לגלות, ממדינה מארץ לארץ, זה לא יכול לשאת בשקט. כל הזמן הולך ובא, קין, גלגול של קין זה. בא הנה קין, אז הוא בישב בארץ נוד, כך אומר רבנו ארי, מישהו מקין לא יכול לשאת בשקט. קיצור הדברים, זה, איפה היינו עם הגאון מווילנה? הגאון מווילנה הגיע פעם אחת לאיזה עיר, אבל לא היה מגלה שהוא הגאון מווילנה. היה יושב בין העניים וככה מארחים אותו, אוכל, שותה,
ובודק ויושב לומד תורה. היה שם איזה עשיר אחד, הוא תמיד חכם. העשיר הזה הסתכל על הגאון, אמר, זה האיש הזה מלא תורה. אני רואה עליו כל הזמן לומד תורה, עקב אחריו. ראה אותו לומד תורה. היה פרשת בראשית, שבת בראשית. ניגש אליו, אמר לו, תראה, יש לי חומש ישן מזמן אבא שלי. יש לי אותו 70 שנה. הוא לפני 70 שנה היה קנה את החומש. כתב שמה את המאור הגדול לממשלת היום, ואת המאור הקטון לממשלת הלילה, ואת הכוכבים. אז כתב ליד המאור הקטון, ליד כל אחד כתב איזה משפט. ליד המאור הגדול, אז כתב בראשי תיבות, כתב סדר בראשי תיבות. מה הוא כתב? ג' פה, ר' שין א'. ואני לא יודע מה זה, אני שובר את הראש כבר כמה, 40 שנה אני קורא את הפרשה, ואני מגיע לראשי תיבות הזה, אני לא יודע מה זה. זה סיסמה. ובמאור הקטן, שם הוא כתב, קוף א' סמך עין שין א', כעשה אשה, אפילו לא יודע איך לקרוא את זה. אמר לו, גם מבין, הוא תירץ, זה פה תירוץ של קושיית רבי שמעון בן פזי. מה רבי שמעון בן פזי? רבי שמעון בן פזי הקשה בגמרא. כתוב, ויעש אלוהים את שני המאורות הגדולים. מה משמע? ששניהם היו גדולים, גם השמש וגם הירח. אחרי זה כתוב את המאור הגדול לממשלת היום, את המאור הקטון לממשלת הלילה, ואת הכוכבים. מה זה, איך נהיה מאור גדול ופתאום נהיה מאור קטון? אלא, התירוצו שבה הלבנה באה ואמרה, אפשר לשני מלכים שהשתמשו בכתר אחד, אנחנו באותה דרגה, שני מאורות גדולים, תעשה אחד גדול, אחד קטן. היא רצתה להיות היא הגדולה, והשמש היא הקטן. אמר לה, לכי ומעטי את עצמך. ואפילו אחי, פייס אותה, נתן לה את הכוכבים, שהם יהיו חייליה וצבאיה. ואז שעדיין לא התפייסה, אמר לה, צדיקים יקראו על שמך. שמואל הקטן, דוד הקטן, וכן על זה הדרך. אז כתוב הפסוק, שמואל הקטן, דוד הקטן, שהיו ילדים. אז קטן, על שם הלבנה. אבל מה, אז אמר לו, טוב, מה ראשי תיבות? אמר לו, זה הראשי תיבות. אצל המאור הגדול, הוא אמר לו, שמה כתוב, קוף, א', סמך, עין, שין, א'. קוף, א', סמך, קטן, אינו סמוך, ראשי תיבות. עין שין א' על שולחן אביו. מה, יש לנו דין שאדם יכול לגבי סליחה, מציאת קטן. מציאת קטן זה לעצמו או לאביו, זה שייך את אבא שלו. למה? אבא שלו מפרנס אותו. אז אבא שלו אומר לו, זה לא צודק, אני מפרנס אותך, מוציאה לך הוצאות. אתה מצאת מציאה, זה שייך לי, אני אקח את זה כדי לחסות את ההוצאות. והגמרא ממשיכה ואומרת, אבל באיזה קטן מדובר? קטן שסמוך על שולחן אביו, שהוא אוכל ושותה ומתלבש, וכל ההוצאות מהכסף של אבא שלו. אבל גדול שהוא סמוך על שולחן אביו, זה נקרא כמו קטן. לא משנה באיזה גיל הוא, אלא הקובע זה אם הוא מתפרנס מאבא שלו או לא מתפרנס מאבא שלו. אז אמר לו, זה פירוש. הפירוש הוא קטן ואינו סמוך על שולחן אביו, זה נקרא גדול, זה המאור הגדול. אבל גדול הסמוך על שולחן אביו, זה נקרא קטון. מה הוא רצה להגיד לו? הוא אמר לו, כאן אביך תירץ תירוץ גדול מאוד.
שהשמש היא הכוח של האור העיקרי. הרי אנחנו יודעים מאיפה הירח יש לו אור. אה? בואי נע, איפה ידידיה? אין שלחת אותו. הירח מאיפה מקבל אור? מהשמש. למה? הוא כמו ראי. הוא אספקלריה שאינה מהירה, הוא עומד מול השמש, מקבל את האור ומזה הוא מהיר. אבל אם השמש תכסה את עצמה, אין ירח, לא תראה ירח. אז זה נקרא קטן סמוך על שולחן אביו. כאילו השמש זה אבא שלה, והיא רצתה להיות בהתחלה שהיא תהיה, לא תהיה סמוכה על שולחן אביה, יהיה לה אור משלה. אז זה מה שהיא ביקשה. אי אפשר לשני מלאכים שישתמשו בכתר אחד. תן לי אור משלי ולשמש אור משלה. מה אמר לה? לכי ומעתי את עצמך. עכשיו זה מובן. מה זה? ולמה אמר ואת הכוכבים? הרי אמר ויעש אלוהים את שני המאורות הגדולים. ואמר את המאור הגדול ממשלת היום, המאור הקטן ממשלת הלילה. אז אמר ויעש. אבל כוכבים לא אמר ויעש. למה בכוכבים לא אמר יעס? אה? נו מי יודע? מה מה? מה הלבנה? אני לא שומע מה אתה אומר, הלבנה אני רק שומע. בוא, בוא לכאן, בוא תקרב לפה ותגיד לי. בוא, מה היה עם הלבנה? שהקדוש ברוך הוא מייעץ את הלבנה. כן. מה שהוא מייעץ זה הכוכבים. אז מה? אז זה הכוכבים, אז הוא לא היה צריך לעשות אותם. ממה נהיה הכוכבים? מחלק מהלבנה שהוא מייעץ אותם. תגיד, נו, אז זה העיקר. הירח. שהלבנה התמעתה, היא הייתה בגודל השמש. כשהיא התמעתה, אז התפזרו ממנה פירורים. תגיד, זה תמחיש את זה. פזרו ממנה פירורים, ניצוצות, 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 והניצוצות האלה נהיה הכוכבים. זה כותב עליו השלום רבי משה נג'רה. זה היה, אומרים, אביו של רבי ישראל נג'רה. רבי משה נג'רה, הוא הקשה את הקושייה הזאת. למה בכוכבים לא כתוב ויעש? כי לא הקדוש ברוך הוא עשה. כשהירח התמעתה, אז היא המעיטה את עצמה, המעיטה את עצמה, אז האור שהתמעט ממנה, הוא התפזר ונהיה הכוכבים. איזה כוכבים תודה? כל הכוכבים, מה זה? בוא אני אשות איתך בחללית, ואראה לך. יש עכשיו שולחים לוויינים, סריות של לוויינים, אומרים אי אפשר יהיה לטוס באוויר. הלוויינים יסתמו לנו את נתיבי האוויר, שתגעו. מה פתאום? זה כוכבים של בית ישראל. מה קרה לך? מה כתוב בירב ביום אחד, זאת אומרת שהעולם התחיל להיברות במוצאי שבת? האור, מה התחיל? בריאת העולם התחילה במוצאי שבת? מה זה מוצאי שבת? איפה? בשבת יחולו השמיים והארץ. אתה מערבב כעת שני דרושים ביחד. אתה צודק, אבל זה לא על מוצאי שבת זה. מדובר כשהאדם הראשון נברא ביום שישי. הוא אכל מעץ הדעת ביום השישי. ואחר כך בלילה נהיה ליל שבת. בליל שבת היה אור. היה אור השמש עדיין. והשמש שימש 36 שעות, 12 שעות של יום שישי. 12 של ליל שבת, 12 של יום שבת. מוצאי שבת שקעה חמה, נהיה חושך. ואז אדם הראשון פחד, אמר אשר בחושך ישופני, הנחש ישופך ראש עוצמך. הוא יבוא ישוף אותו, מיד נתן לו הקדוש ברוך הוא דעת, הקיש שני רעפים זה בזה והוציא את האש. בורא מעורי האש. זה כן.
נו. אז איזה ערב היה לפני יום ראשון? מה זה והיה ערב? ערב, מה פירוש ערב? ערב, היה ערב לפני יום ראשון. לא, והיה ערב, והיה בוקר. אז איזה ערב זה? יפה, אתה שואל. היה צריך לומר והיה ערב יום אחד, אלא הוא מדבר על השעבר. שברא השם את האור ואת החושך. ובסוף, ויקרא אלוהים לאור יום, ולחושך קרא לילה, וערב היה בוקר יום אחד. אז נגמר, מתי? עכשיו, בתחילת הלילה, נגמר יום. אחר כך התחיל יום חדש. ליל שני, הלילה למשל, זה ליל שישי. תגיד לי, מי יכול לגמור איתך? מי? טוב. עכשיו, חבקוק הנביא אומר, ויעש אדם כדגי הים. או יכון, יותר נכון, ותעש אדם כדגי הים. מה הפירוש? שאלה הגמרא, ותעש אדם כדגי הים. מה, אדם דומה לדג? ממתי ראינו שאדם דומה לדג? אלא אומר, הדגים הם חיים במים. ואנחנו חיים בתורה, שזה המים, אין מים אלא תורה. אבל הגמרא אומרת, תזהר, אל תהיה כמו הדגים שהם בולעים זה את זה. זוכר שהאמן יצא לו מזל דגים, חודש אדר, אז הוא שמח. אמר, היהודים בולעים אחד את השני. אז עשה אדם כדגי הים. זה דג, הדג שהוא רעב, הוא אוכל את הדג השני. בולע אותו, מצא, אוכל מצא, לא מצא, בולע דג. היה מעשה, סיפר לי מורנו רבי יהודה צדקה עליו השלום, שביום שישי, בישיבת בורות יוסף לא היו לומדים ביום שישי. אז היו באים, היו עושים קבוצות, לומדים בקבוצות. אמא שלו, של רבי יהודה צדקה, הייתה גרה פה בבית ישראל, רחוב חיים עוזר. אז היא עשתה בבית שלה, הייתה עושה עוגות, ועושה כל מיני מעדנים כאלה, ורוצה שיבואו, ישבו, ילמדו עם הבן שלה, חמיד הצדקה. מי היה שם? רבן ציון חזן, ועוד כמה רבנים, יותר מבוגרים ממנו, היו יושבים לומדים משניות עם פירושים וגמרא, והיו לומדים כמה שעות. והיא בינתיים הייתה מכינה חנות לשבת. הלכה לשוק הבוחרים, אז היה שוק גדול מאוד, אומרים, השוק של בוחרים, היה פי שלוש משוק מחנה יהודה. עיקר השוק היה פה. ערבים היו באים מעיר העתיקה, מוכרים פה כל הסחורות שיש להם. ביום שישי היה השוק הומה. אז היא הלכה, היו מוכרים בשוק דגים, והדגים היו מוכרים אותם באחדים. לפי גודל, יש דגים בגודל גדול, זה עולה נגיד שתי לירות, דג בגודל בינוני זה לירה וחצי, דג קטן, לירה אחת. אז היא ראתה איזה דג גדול יפה, טרי ככה, עיניים שלו בורקות, אמרה תן לי אותו, לקחה אותו, שילמה לו שתי לירות, הביאה אותו הביתה. הביאה אותו הביתה, התחילה לנקות את הדג מהקסקסים. שמה עושים, פותחים את הבטן להוציא את המעיים. פותחת את הבטן, מה רואה בפנים? רואה עוד דג שמה, אז היא הרוויחה. גם דג בינוני, יפה. שמה אותו, אמרה, חי מסכן, זה הדג הזה, אכלו אותו. עכשיו אנחנו נאכל אותו בשבת. אז נקטה את הדג ההוא, מלחה אותו והכינה אותו לטיגון. עכשיו באה לטפל בדג השני. הדג השני והתחיל להגיד לו, מה עשו לך, עשו בו לך, מה זה? אכלו, ככה בלע אותך זה, אכל אותך, אבל אין דבר. אני אשים אותך על השולחן, יברכו עליך, יאכלו אותך בשבת, יהיה לך, יהיה ברכה, יהיה זה מנקה, מנקה, מנקה. פתחה אותו, מה רואה? רואה עוד דג בפנים. באה רצה מהר להם לחדר שלהם, אף פעם לא הייתה מפריעה. עין, אשקסמוני, היום הכתובה, תראה איזה מה שהוא עשה, זה כתוב במשנה. עלי עטפת, עטפוך, בסוף מטיפייך יטופון. אמרה, הוא הבינוני הזה, הוא בלע דג קטן, בא דג גדול ובלע גם אותו.
אז אמר, זה וטס אדם כדגי הים, שהדגים בוראים אחד את השני. אז היה שלושה דגים, היא לקחה. והיה מזה סיפור שלהם, כל פורט יוסף רעשר שבוע, ככה סיפרו, שהיה רעש גדול מהמעשה הזה, איך שהרוויחו שלושה דגים. אז זה מה שמוכרים לפעמים שלוש במחיר אחד. זה היה מעשה שזה כן היה. בקיצור, אז זה הדגים. אבל הדגים קיבלו ברכה. ברך אותם שיפרו וירבו. לכן אמר, יפרו וירבו כדגים. כמו שאמר שמה, וידגו לרוב בקרב הארץ. אומר החתם סופר, מה זה בקרב הארץ? אלא הדג גדל בים. אבל יהיה ברכה שהדג אפילו בארץ הוא יחיה. יפרו וידגו לרוב בקרב הארץ. כך אומר החתם סופר. אז הוא אומר, תראה, ברך את האדם, הנה, ויברא אליהם את האדם בצלמו, זכר ונקבה ברא אותם, ויברך אותם אלוהים, ויאמר להם, אלוהים, פרו ורבו, מלאו את הארץ וכבשוה, ורדו בדגת הים ועוף השמיים, כל חיה רומסת על הארץ. אז ברך את, את האדם. אחר כך ראינו שברך את השבת. שכלו השמיים והארץ, ויברך אלוהים את יום השביעי, ויקדש אותו. אז הגמרא אומרת כך, נאמרה ברכה בדגים, ונאמרה ברכה באדם, ונאמרה ברכה בשבת. ולכן טוב שאדם יאכל בשבת, שזה מבורך, יאכל דג שהוא מבורך, והוא גם מבורך, הנה שלוש ברכות. ואז הוא זוכה לברכה גדולה למשך כל השבוע. אז ככה עולה ועולה בכמה ועוד. אחר אמר, ויברא את האדם, נעשה אדם, סליחה, בצלמנו כדמותנו. מה ההבדל? מה זה בצלמנו? מה זה כדמותנו? צריך להבין. מה ההבדל ביניהם? אלא כדמותנו זה לכל אחד יש לו ציור שלו. אתה תראה תמונה, זה אתה מזהב, זה אברהם, הוא משה, הוא יצחק, הוא ישראל. כל אחד רואה לפי התמונה, אז זה יקרה דמות. אבל צלם, מה זה צלם? צלם זה תגובה שהבן אדם מגיב. יש בן אדם מחייך, יש בן אדם צוחק, יש בן אדם עצור, יש בן אדם רציני, עושה פנים של רצינות. אז זה נקרא צלמנו. זה צלם אנוש, אנושי. האנושי הוא מגיב לכל מיני מצבים שהוא נמצא בהם. אבל הדמות זה הציור של האדם. אז זה בצלמנו כדמותנו. וירדו בדגת הים, אומר רבנו בחייה עליו השלום, בוא תשמע שכל השישה ימים האלה היו כנגד שש שעות של יום שישי. איפה הוא? אתה שאלת אותי על אדם הראשון. אז אדם הראשון נברא ביום השישי. שעה ראשונה, אומרת הגמרא, צבר את עפרו. הלך לקח עפר מארץ ישראל, ממקום המזבח, ומארץ ישראל, וגם קצת מבבל ומעוד מקומות, ועשה והכין את העפר לעשות ממנו את אדם הראשון. זה שעה ראשונה. שעה שנייה, גיבל אותו. שעה שנייה, הוא גיבל, הרבב את כל הזה עם מים. שעה שלישית עשה לו צורת אדם, צייר אותו, צורת אדם. שעה רביעית הטיל בו נשמה. שעה חמישית עשה בו הקדוש ברוך הוא, אמר לו קום ועמוד על רגליך, עמד על רגליו. זה החמישית. אחר כך, שעה רביעית, שעה שישית קרא האדם שמות לכל בעלי החיים, וקרא האדם שמות. שעה האחרונה, זווגה לא חווה, עשה חתונה. אומר הרמב"ן, סליחה, רבנו בחי אומר, אומר רבנו בחי, זה כנגד זה ששת ימי בראשית. יום ראשון מה נברא? שמיים וארץ. צבר את עפרו, מה כתוב? לאדוני הארץ ומלואה. תבל ויוש ובא. אז זה צבר עפרו. יום שני גיבל את עפרו.
זה כנגד מה שברא ביום שני. מה ברא ביום שני? רקיע. עשה מים עליונים, מים תחתונים. יום שלישי מה נברא? נברא כל הצמחים, נכון? כל העשב ועצים, אילנות, פירות, אז זה בחינת צורה. יום רביעי נתן בו נשמה, זה המאורות. נשמה זה אור. יום חמישי אמר לו עמוד על רגליך. זה יום חמישי, זה אז היה בהמות, חיות וכל עשבי השדה. אחרי זה יום השישי קרא שמות לכולם, אז זה יום שישי זה שמות. יום שבת חווה, אז אומר זה שיר של יום. יום הראשון לשם הארץ ומלואה, תבל ושל בה. יום שני מה היו אומרים? גדול אדוני ומהולל מאוד בעיר אלוהינו הקודשו. יום שלישי, אז מה יש ביום שלישי? אז מה זה גדול? כנגד מי? סליחה, אברהם אבינו, שהוא היה גדול. גדול האיש, היה בעל גדולה, גדולה זה חסד. אז הוא היה עושה חסדים מבריאות. יום שלישי, מזמור לאסף, אלוהים ניצב בעדת אל. קרב אלוהים ישפוט, נתן לנו את התורה, זה היה מתן תורה אלף השלישי. אלף הרביעי, מה? אלף הרביעי נחרב בית המקדש. לכן אנחנו אומרים, אין נקמות אדוני, אין נקמות הופיע, ינשא שופט הארץ. אחר כך יום חמישי, הרנינו לאלוהים עוזנו, הריעו לאלוהי יעקב. זה כנגד יום חמישי, שמה היה? אז נולדו כל הראשונים, עריף, הרמב״ם, הראש, הרמב״ן, ראשי, מי שאתה לא רוצה, איזה 40-50 ראשונים, גדולי העולם, שהם פרשו לנו את התורה. כל המפרשים של הגמרא, המשנה, התוספתא, הזוהר, הכל. אחר כך, מה בא אחרי זה? אל היום, היום השישי, כן? מה אומרים היום השישי? אדוני מלאך? גאות לבש, זה הגאולה. צריכה לבוא הגאולה. ואז יבוא שבת, מזמור שיר ליום השבת. יום שהוא שבת ומנוחה לחיי העולמים. ירוע עינינו וישמח ליבנו בקרוב, אמן, כן, יהי רצון. כבוד. בחנניה ארץ ורומבי פרח לפיכך הרבה להם תורה מצוות שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר יתגדל ויתקדש שמה הרבה ועמד ורק יראותיו ומלך מלכותיו ועצמח פורקנה ויקרב משיחי בחייכון וביומכון חי דכל בית ישראל בעגלה בזמן קריב ואמרו אמן יהיה שמה רבה מברך לעלם ולעלמי עלמיה יתברך וישתבח ותפאר ותרומה ותנשא ותדר ותעלה ותהלל שמהדה קדושה בריחו לעילה מן כל ברכתה שירתה תשבחתה ונחמתה אדם ירם בעלמה ואמרו אמן עד ישראל ועד רבנה ועד תלמידו וכל תלמידי תלמידו ועסקין ועורתה קדישתה דיברת רהדן ודי בכל אתר ואתר יהי לנו ולהון וכל נחנה וחסדה ורחמים ולקודם הרשם היה והרעה ואמרו אמן יהי שלם הרבה אמין שמיה חיים וסבא ושועה ונחמה שזה עבר רפואה גולה סלחה וכפרה ורווח והצלה